עיר רפאים במנהטן. אנחנו בגרינוויץ', אפשר אפילו לראות את השלט. סופי, רואים אותה רק עם, עם הפנס. איזה קטע, אנחנו ב... לייב סבי קול. זה כרגע 9th Street. אין חשמל, אנשים הולכים עם פנסים ברחוב. ראית אותה? מלא משטרות. אנחנו ביום שישי. שבת קודש. משהו להגיד? יש לך משהו להגיד? שלום. לא יודע אם רואים, הם רואים את זה. יואו, זרן, עזרת את הלצלם את כל הצמתים האלה של אנשים, המשטרות עוזרות בכל צומת. טוב, אמא, שיהיה שבת שלום. כן, זה הכל שאת יכולה לראות אותי. יעלה בקרוב לפייסבוק. מקווה שאת באמת יכולה לראות את יום שבת זה. הנה, אולי ככה קצת פחות לך. מסנבר, אז אני לא יודע. עם המצלמה בסדר. זה כמו בפרויקט המכשפה מבלר. יואו, ממש. אז אנחנו הולכים. רואים את זה בסדר. זה שלא נדרך. בטח עכשיו בעלי הכלבים מנצלים את ההזדמנות הזאת. כן, כל בעלי הכלבים לא מרימים עכשיו קקי. איפה אתה הולך? תיזהר אתה. לא, אני מסתכל, אני רק רוצה לתפוס שם של רחוב שאי אפשר לראות לך. הנה, 6-7, רואים. אם אני מכוון על זה את הפנס, רואים. זה חכם. טוב, עוד מעט יש אור. סיביליזציה. אנחנו מתקרבים לרמזורים, אם אתם רואים את הרמזורים שם. הסרטון נהיה קצת יותר מדי ארוך, אז תהנו. Ah.